דן. דן. נו, קום, תוכל לשמור. אורי, תן לישון. טוב, אתה ביקשת את זה. בסדר, בסדר. פעם. ראית מעפילים? ראיתי כוכבים, ראיתי את השמש זורחת ולא ראיתי מעפילים. אולי הם עד יגיעו. אתה נשמע כמו נהל וחיליק בכל פעם שהבריטים תופסים מונייה. אף פעם לא מגיע לפה אף אחד. תבוא ללך לישון, אני לוקח את השמירה. אפשר להירדם באור הזה. אז למה הערת אותי? הערכת את עצמך. הוא הולך להתקלח, קדימה. זה הכי חזק שלך? לא נורא, דן, פעם אחרת. תגיד, על מה רות דיברה איתך אתמול בערב? מילים של בוגרים, דן. לא בשבילך. אורי, מעפיל, תראה. איזה אבל בחיי. ממש מצחיק. אף מעפיל לא יגיע לחוף שלנו בחיים. לברוח מהבריטים על היבשה זה קשה, אז מאונייה בים. כן, אה? דן, תראה. מצחיק מאוד. דן, לא צוחק, תראה שם מישהו. אני חושב שאני... פלמח, עכשיו רק ב-YES VOD Kids, בספריית טין ניק.